שקיבלתם אותי, למרות שהייתי אמור להיות פה שלשום ולא הצלחתי להגיע בגלל הפגנות. אז אני איתי, ואני הולך לדבר טיפה על נושא של הזדקנות, טכנולוגיה, אייג'יזם, שזה נושא שאני מתעסק בו במחקר שלי, בדוקטורט. אני אציג את עצמי קצת, אז קודם כל, גילוי נאות, אורי ואני חברים כבר הרבה מאוד שנים, מהתקופה שלי היה יותר שיער ולא היה פחות זקן גם. עשיתי תואר ראשון בבן גוריון, בפסיכולוגיה וניהול, תואר שני בעברית, בפסיכולוגיה חברתית, ארגונית, והקשר שלי עם תחום הזקנה מתחיל בערך לפני 5 שנים, שהתחלתי לעבוד במכון ברוקדל, מכון חברתי, מכון מחקר חברתי יישומי, חקרתי בתחום של בדידות, דמנציה, אוטונומיה, וגם קצת על קצה המזלג טכנולוגיה, ואז הגעתי לתוכנית של דוקטורט בהולנד, שנספר לה עוד רגע. עברתי לשם לאיינדובן עם שתי החמודות האלה, ואני עושה דוקטורט במסגרת תוכנית שנקראת Euro-Ageism, שזה רשת של 15 חוקרים שעושים מחקר כולם על אייג'יזם, שזה גילנות בעברית. לא בכל שפה, אגב, יש מילה לאייג'יזם. תכף נדבר מה זה. ואני עושה את הדוקטורט שלי באיינדובן ובטילבורג. אז אני אדבר קצת על מה זה בכלל הזדקנות, מי הם זקנים, מה החיבור של טכנולוגיה וזקנים, עיצוב סלש פיתוח של טכנולוגיות לזקנים, ואולי אם אני אספיק אני אדבר טיפה על מחקר שאני עושה, שאני מתחיל לעשות, ואני מקווה שיהיה לנו זמן טיפה לדבר או דיונים, ובכל מקרה אני אשאר פה גם אחרי הזמן המיועד, ומי שירצה אז בכיף. אז קודם כל, כל הרצאה על זקנה בערך מתחילה עניין הזה שהאוכלוסייה מזדקנת, ואני מניח שזה לא חדש לכם, אתם שומעים על זה בחדשות. ואחד הדרכים, שוב, הכי מעניינים להמחיש את זה, זה פירמידות גיל. והפירמידה שאתם רואים פה מתחילה מ-1950, כשאז, רגע, הנה, זה נראה כמו פירמידה, אבל ככל שאנחנו מתקדמים, זה מתחיל להיראות כמו קרמבו, או יותר נכון כמו איזה מגדל קומות גבוה. ומה שזה אומר, זה שיש יותר זקנים מבחינת פרופורציה באוכלוסייה, ובכל מדינה זה נראה אחרת, זה ספציפית של העולם, אפשר לשחק עם זה, לראות את זה לפי יבשות, לפי מדינות. והסיבה שהאוכלוסייה מזדקנת זה שתי סיבות מרכזיות. אחד, זה תוחלת החיים עולה. ישראל במקום די גבוה דרך אגב, מקום תשיעי. כשממוצע הגיל בישראל 82 בערך, אבל נשים, אתם חיות יותר זמן, אתם חיות עד גיל 84, גברים בערך 81. דרך אגב, בכל המדינות יש פער בין גברים לנשים, אתם חיות יותר בכל מקום. והסיבה השנייה זה צמצום ילודה. גם בישראל שיש יחסית, עכשיו אולי אחד הגבוהים, אם לא הכי גבוה בעולם המערבי, כמעט 3 ילדים, זה עדיין פחות מלפני 50 שנה, לצורך העניין. ואגב, מישהו יודע מה אחוז הזקנים בישראל? זקנים 65 פלוס. כמה? 56%? לא. אחד הנמוכים יחסית, היום 11% בערך, 11-12% מהאוכלוסייה, כשזה צפוי לגדול לבערך 17% עד 2035, אבל זה גם מתעתע, כי כמות הזקנים בישראל הולכת כמעט להכפיל את עצמה, ואנחנו יחסית מדינה עם ילודה גבוהה, ולכן האחוז, הפרופורציה באוכלוסייה היא נמוכה, אבל מדינה כמו יפן היום כבר נושקת ל-30%, ועד 2035-2040 צפויים להגיע כמעט 40%. ככה שהאתגר שלהם עם תחום הזקנה הוא גבוה, אבל גם האתגר אצלנו הוא גבוה, כי מבחינת כמות זה כמעט הולך להכפיל את עצמו. אבל מי בעצם נחשבים זקנים? אז יש, איך אנחנו מגדירים בכלל זקנה? יש הגדרה אחת, הרווחת, אומרת 65 פלוס. Okay, רואים את זה ברוב הסטטיסטיקות, אבל אפשר גם להסתכל על זה בעוד דרכים. חקיקה, למשל. גיל פרישה. בישראל זה 62 לנשים, 67 לגברים. הולנד כרגע זה 67.3. הם כל כמה שנים מעדכנים את זה לפי כל מיני נוסחות, כמו שמעדכנים פנסיה. יש הטבות שמקבלים לפי גיל, יש חלק מהטבות זה לגיל 60, גיל 70, גיל פרישה, הנחות באוטובוס, אבל גם מקומות העבודה. אני רואה ככה פחות או יותר, אני מניח שהממוצע בחדר הוא בערך 30 ומשהו. מה נחשב זקן בתחום ההייטק, אוקיי?
כן, הבנתי כבר שיש פה מישהו שנחשב זקן. גיל פנסיה, מה קורה למי שיוצא בגיל מוקדם לפנסיה? מה קורה למי שיוצא בגיל מאוחר? כלומר, אפשר להגדיר מי נחשב זקן גם בכל מיני דרכים, ועוד דרך זה גם תפקוד, אוקיי? יש תפקוד פיזי, קוגניטיבי, יש אנשים שבגיל 40-50 התפקוד שלהם כבר מאוד נמוך, לעומת זאת יש אנשים בגיל 90 שהתפקוד שלהם מאוד גבוה, אוקיי? ורצים מרתונים אפילו. אבל מה זה בעצם הזדקנות? דרך אחת להסתכל, זה הגדרה ביולוגית של ארגון הבריאות העולמי, וזה הידרדרות הדרגתית של התאים, ובגדול אנחנו הולכים וכמלים. אבל גם זה לא אותו דבר בין כולם. כאמור, יש אנשים שבגיל 90 רצים מרתונים, ובגיל 40 מתפרקים. אפשר להסתכל על זה גם בהיבטים חברתיים. אנחנו, ככל שאנחנו גדלים, אנחנו מתפתחים, אנחנו לוקחים על עצמנו תפקידים חברתיים חדשים, אבל אנחנו גם מאבדים תפקידים, אנחנו פורשים, אז ממצב של להיות למשל ראש צוות כאן בסולוטו, אנחנו פורשים, ואנחנו בבית, ואנחנו בעיקר עם עצמנו, או שיש לנו תפקידים נוספים, אנחנו מתחילים לעשות עבודות אחרות, או התנדבות, אבל גם אנחנו מתמודדים עם אובדנים, והאובדנים הם גם פיזיים, גם חברתיים, גם בני זוג וכדומה. יש הזדקנות מנטלית, המוח גם מזדקן, יכולות קוגניטיביות גם נפגעות, אבל שוב, זה שונה אצל כל אחד, ולא כל אובדן זיכרון או שכחה, זה בכך דמנציה. ועוד רמה שאפשר להסתכל על זה, זה בהיבט הפסיכולוגי. ופה אפשר להסתכל על כל מיני דברים. אנחנו, אגב, אם אני רואה את הקהל בחדר, אנחנו פחות או יותר בגיל שהשביעות רצון מהחיים הכי נמוכה דווקא, יש לנו הכי הרבה צרות ודאגות וסטרס. אבל ככל שמזדקנים, שביעות הרצון מהחיים עולה, ואנחנו פחות דואגים ויש לנו פחות סטרס. עוד היבט פסיכולוגי שהוא מעניין להסתכל עליו זה גיל סובייקטיבי. יש את הגיל שאנחנו באמת, הגיל הכרונולוגי שלנו, אבל יש גם את הגיל שאנחנו מרגישים שאנחנו. והדבר הזה נמצא שממש משפיע על בריאות, על מצב רוח ועל הרבה מאוד היבטים אחרים, וזה לא רק השפעה שלי אם אני בריא, אז אני מרגיש יותר צעיר. זה גם הפוך. כלומר, מישהו שמרגיש כל הזמן יותר צעיר ופועל ככזה מגיל 40, למשל, הבריאות שלו יותר טובה גם כשהוא בן 70. אני מקווה שבשלב הזה כבר הצלחתי להעביר לכם טיפה את המסר ש בין צעיר לזקן, יש לנו טווח מאוד מאוד רחב, וזה יכול להיות הרבה מאוד דברים שמושפעים, גם בין היתר מחוויות שעברנו בחיים, למשל, אם עברנו מלחמות, או אם עברנו דור העבר את השואה, זה דברים שמעצבים את איך אנחנו מתבגרים ואיך אנחנו מזדקנים. לייפסטייל, אנחנו עושים ספורט, כמה סטרס, מצב הבריאותי שלנו, תעסוקה, וגם המידה שבה אנחנו מרגישים שייכים לחברה ועד כמה אנחנו חווים גילנות או אייג'יזם. מה זה אייג'יזם? שזה נושא שאני מתעסק איתו. אז ההגדרה המקובלת היום זה שאייג'יזם, אגב חלק מתייחסים לזה כאיזם השלישי אחרי רייסיזם וסקסיזם, זה סטריאוטיפים, דעה קדומה ואפליה על רקע גיל. כלומר זה גם יכול להיות כלפי צעירים, אבל אנחנו נדבר בעיקר על ההיבט של זקנים. זה יכול להיות ברמה מודעת, שאני מודע שאני עכשיו אומר משהו שהוא גילני, וזה גם יכול להיות ברמה לא מודעת. וזה גם יכול להיות מוכוון כלפי עצמי. וסטריאוטיפים וגילנות זה דברים שאנחנו לומדים מגיל מאוד צעיר, כבר כשאנחנו ילדים, וסטריאוטיפים בסוף זה גם דבר שעוזר לנו לפעמים לארגן את העולם, להבין אותו יותר טוב, אנחנו את הכל מחלקים לקטגוריות. טיפה אולי גם כדי להבין מה ההבדל בין סטריאוטיפ לאפליה ודעה קדומה. סטריאוטיפ זה יותר ברמה הקוגניטיבית, מה אני חושב על זקנים, אני חושב שאין להם מושג בטכנולוגיה. סטריאוטיפים לפעמים נשענים על עובדות או עובדות חלקיות, אבל זה נשען במידה מסוימת אולי על ידע או מידע. דעה קדומה זה יותר ברמה הרגשית. אני לא אוהב לדבר עם זקנים על טכנולוגיה כי זה מעצבן אותי. ויש את הרמה של אפליה שזה הרמה ההתנהגותית. אני לא עונה לטלפון כשסבתא שלי מתקשרת כי לא בא לי עכשיו לדבר איתה להפעיל את המחשב. העניין עם גילנות, שבשונה מסקסיזם או גזענות, היא הרבה יותר מקובלת חברתית. אנחנו מתבטחים על זה ביום-יום, זה הרבה יותר מקובל לתת הערה או בדיחה שהיא גילנית, מאשר הערה שהיא מינית באטמוספירה הקיימת. והעניין הוא גם שכנראה שכולנו נחווה את זה מתישהו, יש פה כבר מישהו שחווה את זה על בסיס יומיומי, אני מבין, זה כואב וזה משפיע וזה פוגע לו בבריאות, אבל גם אם מסתכלים ברמה המחקרית, אז אנחנו רואים שיש הרבה יותר מחקר על גזענות או סקסיזם מאשר על גילנות. לעומת זאת, כששואלים,
לעומת זאת, כששואלים על החוויה של גזענות או סקסיזם או גילנות, יותר אנשים מדווחים שהם חווים גילנות. ובמובן מסוים, חלקנו כנראה לא נחווה אף פעם הערה מינית או הערה גזענית, אבל כנראה נחווה הערה על רקע גיל. איך זה בא לידי ביטוי, גילנות? זה בא לידי ביטוי בהרבה מאוד דברים, דברים יומיומיים. אז קודם כל בשפה ואיך אנחנו מדברים על זה במדיה, למשל, לדבר על הזקנה כצונמי, או אסון שמתקרב לפתחנו, משהו מאיים וגדול כזה שעומד לשטוף את כולם. משהו שאני אוהב, דוגמה שאני אוהב, כי זה מי שיש לו ילדים מכיר את בייבי שרק, כבר מגיל צעיר אנחנו מקבלים את זה. אנחנו יודעים שיש בייבי שרק, אנחנו יודעים שיש דאדי ומאמי שרק, ויש גם גרני שרק וגרנפה שרק. מה אנחנו רואים לגביהם? אין להם שיניים. לא נראה לי שיש קריש בטבע בלי שיניים. מה הדימוי של קריש בלי שיניים? תלות. לא יכול לאכול, לא יכול לטרוף בעצמו, לא יכול לצוד. וזה מצחיק לדבר על זה, אבל זה דימוי שכבר מגיל צעיר אנחנו לומדים איך להסתכל על זקנה. זה בא לידי ביטוי גם בשפה ובהומור. אוקיי, ואנחנו כבר לא נעשה יותר בדיחות, כי זה כבר לא מצחיק בשבילך, נכון? יש לזה הרבה הרבה ביטויים, גם בעולם התעסוקה. זאת דווקא דוגמה חיובית של בר אני חושב ברצלונה, שהוא החליט שהוא מעסיק רק ברמנים מעל גיל 50, כי הם לא מצליחים למצוא עבודה, והוא סיפר על זה וכמה שזה מגניב והכל. נקודה למחשבה, שוב, זה חוזר לזה. מה הגיל של אנשים בעולם הטכנולוגיה? מה נחשב זקן כאן? האם הלקוחות שלכם, יש ביניהם זקנים? מה הרלוונטיות של זה אליכם? דבר אחרון שאני רוצה להגיד בהקשר של אייג'יזם, זה תיאוריה שמדברת על הפנמה של סטריאוטיפים, הפנמה של גילנות וגילנות עצמית. וזה תיאוריה מאוד חזקה, ויש לזה הרבה מחקרים מאוד מעניינים, שמראים שאנחנו לומדים עם החיים סטריאוטיפים, אנחנו מפנימים אותם. אוקיי, אתם מכירים את הביטוי, אני זקן מדי בשביל, זה בשביל צעירים? אנחנו יכולים להגיד את זה בכל מיני שלבים בחיים או כל מיני גילאים, אבל זה משהו שלמדנו עם השנים, שטכנולוגיה זה מגניב וזה לצעירים וזה לא לזקנים. אבל יש גם ביטוי לאיך הסביבה משפיעה עלינו. ותפעול, למשל, של סטריאוטיפים שליליים לעומת סטריאוטיפים חיוביים, יכולים לגרום לאנשים לבצע פחות טוב במבחן זיכרון. אותו דבר, תפעול של סטריאוטיפים שליליים יכולים לגרום לאנשים לכתב יד רועד יותר, לסקנים, כן? כתב יד רועד יותר או הליכה איטית יותר. זה אפילו יכול להשפיע על הרצון שלהם לחיות, או על הציפייה שלהם כמה שנים עוד נותרו להם לחיות. והשאלה שאני גם שואל את עצמי, איך זה משפיע על טכנולוגיה, או על פיתוח של טכנולוגיה, או על שימוש בטכנולוגיה. ואני לא צריך לספר לכם כנראה שטכנולוגיה מעצבת כל היבט בחיים שלנו, וגם איך אנחנו מסתכלים על צרכים בסיסיים. אבל בהקשר של זקנה, טכנולוגיה יש בה איזושהי מידה של הבטחה, או פוטנציאל להתמודד עם האתגר או האיום של הזדקנות. ובהקשר הזה, הזדקנות מתוארת הרבה פעמים כבעיה, וטכנולוגיה הרבה פעמים מתוארת כפתרון. ובגלל זה גם בהקשר הזה, זקנים מתוארים הרבה פעמים כתקועים מאחור, כאנשים שהם חלשים, שהם תלותיים, שהם לא יודעים, שהם תלותיים, כן, אמרתי. והפוקוס הוא הרבה פעמים על טכנולוגיות שמתמקדות בבריאות או טיפול. והדבר הזה גם הרבה פעמים נדחף על ידי קובעי מדיניות. כי כמובן אומרים, זה יכול לחסוך כסף. דרך מעניינת להסתכל על זה, זו מפה מעניינת של תעשיית ה-H-Tech, מי שיצרה את זה, בחורה בשם קרן אתקין, שהקימה אתר שנקרא גרון טכנולוגיסט, זה אתר נחמד, אתם מוזמנים להיכנס, ויצרה סוג של מפה של תעשיית ה-H-Tech בעולם. זה מפה כמעט מייצגת, כי אי אפשר לתפוס בהכרח את הכל, וגם דברים צצים ויורדים, כמו שאתם יודעים. אבל המעניין להסתכל, מה הפרופורציה של דברים שקשורים בתחום הבריאות. אז יש לנו health, wellness, end of life planning, cognitive care, senior home, caregiving, home care, ובעצם הטכנולוגיות היחידות שלא בתחום הזה, הן ממש מעט. כלומר, מה עם טכנולוגיות שהן לכיף, או לפנאי, או לתחום החברתי, אז יש קצת social and communication, קצת independence, legacy, יש כמה חברות.
אנחנו רואים פה את הפרופורציה של, של התחום הבריאות, אוקיי? ביקשתי חלקכם מיליתם, שתגידו שלושה דברים שעולים לכם לראש בהקשר של טכנולוגיה וזקנה. אז היו שמונה אנשים שענו, תודה. אבל כשאנחנו מסתכלים גם על מה אנשים חושבים על זקנים וטכנולוגיה, אנחנו רואים בעיקר דברים שליליים, כן? אנחנו רואים קשיים, עושק, תסכול, תסבוכת, fear, הסתגלות איטית, וכשניסיתי קצת להסתכל אם יש גם דברים חיוביים, אז היה גם קצת, אבל הפרופורציה היא, היא קטנה. וזה למרות שסקנים עם קבוצה מאוד מאוד מגוונת. עכשיו, אני לא שם את זה פה מול הפרצוף שם כדי להגיד לכם שאתם לא בסדר. כולנו עושים את זה, כולנו חיים על סטריאוטיפים, וככה אנחנו מנווטים בעולם. אבל כשבעצם מסתכלים על המיסקונספציות שיש לגבי סקנים, אני חושב שנגעתם כמעט בהכל. סקנים לא רוצים להשתמש או לא יכולים ללמוד. יש דבר כזה שנקרא digital divide, פער דיגיטלי, שהוא קיים והוא רק מתרחב. גיל עליון, יש סקנים מגיל מסוים שלא יכולים. אי אפשר, אין טעם, זה עבוד. יש אגב הרבה מחקרים שאומרים, אנחנו הגענו, שמנו age limit לגיל 70. למה? ככה. סקנים לא מבינים את הפוטנציאל של איך טכנולוגיה יכולה לעזור להם, ועדיף שאנחנו נחשוב בשבילם איך עושים את זה, או שנשאל אנשים בסביבה שלהם, את הילדים שלהם, את האנשים שמטפלים בהם, אנשי מקצוע, רופאים, וככה נגיע לפתח טכנולוגיות חדשות. אבל האמת היא שיותר ויותר סקנים משתמשים בטכנולוגיה, וכאמור, כשאומרים סקנים, כבר דיברנו מקודם, זה טווח מאוד רחב של אנשים, ביכולות ורצונות וצרכים. כשמסתכלים על, על התייחסות של סקנים לטכנולוגיות בתחום הרפואי, הרבה מהם אומרים, כן, זה נראה לי אחלה של דבר. 90% אפילו במחקר מסוים אמרו, נראה לי אחלה טכנולוגיה. הייתם משתמשים בזה? 15% אומרים שכן. אולי בעתיד כשהמצב שלי יידרדר. עכשיו, רוב הסקנים, המצב הבריאותי שלהם טוב. או גם אם יש להם איזושהי מגבלה מסוימת, הרוב עדיין אומרים שהמצב הבריאותי שלהם הוא לא גרוע. כלומר, אנשים לא תופסים את עצמם בהכרח כחולים או כאנשים תלותיים. ככה שלמרות ההבטחה שיש לטכנולוגיה, עדיין יש איזשהו פער בין מה שמפתחים לבין מה שאולי סקנים רוצים או, או, או רוצים, רוצים או צריכים. והפער הזה הרבה פעמים הוא בגלל סטריאוטיפים או בגלל אייג'יזם. וזה משפיע בעיקר על השוק בזה שרואים שהאדאפשן רייטס הם מאוד נמוכים, ויש הרבה טכנולוגיות שננטשות וחברות שנסגרות. ופער שקצת פחות תופסים אותו זה שלפעמים לסקנים יש אולי דעה אחרת, או דברים אחרים שמעניינים אותם מה שהם היו רוצים. אבל הקול שלהם הרבה פעמים נעדר מתהליך הפיתוח, או גם המחקר בתחום. דרך מעניינת לראות את זה, זה דרך להסתכל על מוצרים מעניינים, אבל כתבה הזאת נתקלתי בה לפני איזה שבועיים, Why are products for older adults so ugly? ואז ההמשך נורא שישע אותי, כי as the market for products aimed at older adults explodes, some entrepreneurs are turning to a radical idea, actually getting the customers involved. בואו נדבר עם הסקנים, איזה רעיון מופרע. אבל איך באמת זה יכול להשפיע אם לא מדברים עם הסקנים ומפתחים טכנולוגיות בהתבסס על סטריאוטיפים? הדוגמה שאני חושב שהכי קל להבין אותה זה הדוגמה הזאת. כפתור, כולם יודעים מה זה? כפתור מצוקה. על פניו, להרבה סקנים מעל גיל מסוים, או מעל שיש להם איזשהו תלות פיזית או צורך פיזי, יש כפתור מצוקה. הרבה מהם גם לא הולכים איתו. למה? מביך, מכוער, מתייג, שואלים אותם למה, אני לא רוצה לראות זקן, לא רוצה שיחשבו שאני תלותי. כלומר, הצורך שלנו בלהיראות טוב, או לרצות דברים יפים, או לרצות לספר עצמנו סיפור שאנחנו לא חלשים, לא נעלם עם הגיל. ויש הרבה דוגמאות לעניין הזה. אז עכשיו אני שנייה צולל לתוך המחקר שלי ומה אני מחפש. אז תיאוריות על אימוץ של טכנולוגיות בעיקר מתמקדות במה הגורמים שמשפיעות על, על אימוץ. כמובן, כולם אני מניח מכירים, תועלת נתפסת, קלות שימוש, גיל, שכמובן הרבה מהמחקרים על גיל אמרו 60 פלוס, 55 פלוס, שכאמור זה לא באמת משקף, אני חושב, את כל טווחי הגיל וטווחי היכולת. מגדר, education, ואיך כל הדברים האלה משפיעים על שימוש בפועל. מה שאני רוצה לנסות להבין זה איך ageism,
או סטריאוטיפים, או מה אנשים חושבים על זקנים, איך זה משפיע על אימוץ של טכנולוגיות. זה משהו שעד לא כל כך נגעו בו. ואני חושב, או משער, שזה יכול לפעול דרך שני צירים אפשריים. אז אחד זה דרך הסטייקהולדרס עצמם, שזה בראש ובראשונה הסקנים, וגם, כן, גם גילנות עצמית, אני לא יכול להשתמש בטכנולוגיות, זה לצעירים. אבל גם בני משפחה, ואיך הם מתקשרים טכנולוגיה עם בני משפחה שלהם הסקנים, מפתחים של טכנולוגיות, policy makers, אנשי מקצוע וכו'. ציר שני שזה אולי יכול להשפיע, זה דרך עיצוב או פיתוח של טכנולוגיות. אם אנחנו מפתחים מוצר יחד עם סקנים ומנסים להימנע מהטיות שקשורות לסטריאוטיפים, או שפיתחנו מוצר בהתבסס על סטריאוטיפים קיימים, ואולי זה משפיע בסוף על, על השימוש בטכנולוגיה. וכמובן שיש ציר שהוא גם בין השלב של הפיתוח לבין עם מי אנחנו מדברים בשלב הפיתוח, עם איזה סטייקהולדרס. אז אני אנסה, יש לי ככה ממש עוד כמה דקות, אז אני אנסה לתת איזה שתי דוגמאות שאני כבר מתעסק איתן. הדוגמה הראשונה זה מקבוצות מיקוד שעשיתי פה בישראל, לפני שעברתי להולנד, עם סקנים שהשתתפו בפועל בתהליכים של קו-דיזיין. Okay, זה היה, אני לא יודע מי מכיר, יש האב בבאר שבע שנקרא CDI. זה האב שמפתח טכנולוגיות לסקנים, והם בנו דגם של מעבדה בתוך הבניין, דגם בעצם של דירה, וכל מיני חברות באות ומנסות שם כל מיני טכנולוגיות, דירה מגניבה, יש מלא מצלמות, ויש שם איזשהו גם חשיבה הוליסטית סביב העניין. והם בנו איזושהי קהילה של סקנים שבאים ומשתתפים בתהליכים האלה של הקו-דיזיין, ועם הסקנים האלה עשיתי קבוצות מיקוד. חשוב להגיד שהסקנים האלה יחסית הם אנשים שמאוד מבינים בטכנולוגיה, זה מהנדסים שפרשו, מורות למדעים, ספרניות, אנשים שכשאתה מדבר איתם מרזיקים מעצמם שיודעים להתעסק בטכנולוגיה, אבל מודים שמרגע שהם פרשו, אם הם לא באופן אקטיבי מנסים להישאר קשורים לתחום, הם יודעים שהם ילכו ויאבדו יכולות. אבל זה אנשים שמבינים את הצורך ורוצים, ויש להם דעה, והם גם באים עם רקע, כלומר, אנשים שהיו מהנדסים בחברות של טכנולוגיה וכו'. ובקבוצות מיקוד עלה שהם דיברו על דוגמאות של קו-דיזיין חיובי וקו-דיזיין שלילי. אז בדוגמאות של הקו-דיזיין החיובי, דוגמה הזאת ספציפית זה של איזושהי אפליקציה חברתית, שאמורה לקשר אותם להתנדבויות ולפעילויות בחברה. משהו שהוא גם קצת כיף. שימו לב שזה לא משהו רפואי, משהו חברתי דווקא. והם תיארו את התהליך כתהליך שהוא היה אינקלוסיבי, שהוא היה מכליל, הם הרגישו בו כשותפים, הם אמרו שבסופו של דבר הם ירצו להשתמש באפליקציה הזאת, הם הרגישו שממפגש למפגש השתמשו בפידבק שלהם ועשו שיפורים בהתאם לפידבק שלהם, שיתפו אותם מהשלב הראשון. לא הראיתי פה איך נראה התהליך של קו-דיזיין, אבל זה מתחיל משלב של אמפסייזינג, להבין מי האדם, מי הלקוח, שלב אחר כך של הרעיון, ויש הרבה פעמים בקו-דיזיין איטרציות, כאילו חוזרים לאחור בהתאם למה שמבינים. אז התהליך הזה היה מאוד מכליל, והם הרגישו שותפים בתהליך. דוגמה פחות חיובית של רובוט שאמור לסייע לסקנים, בכל מיני פעולות יומיומיות, אז זה היה מפגש חד פעמי, והם תיארו אותו כמפגש מבולבל, חסר אוריינטציה, שבקושי הם קיבלו בו הדרכה, אפילו תראו סיטואציות שהרובוט הלך אחריהם וזה הלחיץ אותם, וזה גרם להם להרגיש סקנים. הם אמרו שהם לא היו משתמשים בדבר הזה, מה גם שהם אמרו שהם לא קהל היעד נכון לעניין הזה, כי הם סקנים עצמאיים שלא צריכים את זה, ושבעצם הם פנו לפלח אוכלוסייה הלא נכון. כלומר, הם היו צריכים לפנות לסקנים שכן יש להם איזו מגבלה שהרובוט יכול לסייע להם. אבל עדיין התפיסה שלהם הייתה שהרובוט הזה גורם להם להרגיש סקנים. דוגמה אחרונה מהירה, שאלון שהעברנו לאנשי מקצוע בתחום הבריאות. אני עושה את הדוקטורט, אני נמצא באיזה פקולטיה של מקצועות בריאות, אז זה אנשים שזמינים לי, אבל אנשים בתחום הבריאות הם אמורים להטמיע חלק מהטכנולוגיות שהם מפתחים. כמו שאמרנו, רוב הטכנולוגיות בהקשר של בריאות או טיפול. ואנחנו נתנו להם בתחילת השאלון לקרוא תיאורים של טכנולוגיות שונות, ובאופן אקראי חילקנו אותם לתנאים. חלק נשאלו אחרי שהם קראו את התיאור של טכנולוגיה, בין אם זה שימוש בסירי או שימוש באפליקציית בריאות או דברים כאלה. חלק היו צריכים לענות האם מישהו בן 25, מה הסיכוי שהוא ישתמש בטכנולוגיה, חלק היו צריכים מישהו שהוא בן 75, מה הסיכוי שהוא ישתמש, וחלק היו צריכים, זה היה קבוצת השוואה, לענות גם על 25 וגם על 75. אוקיי? והיה להם איזשהו תיאור מקרה ושאלנו אותם מה הם חושבים.
אז מה שראינו זה שברור שכל מי שנשאל על גיל 25 תיאר את הסיכוי כגבוה יותר, מאשר 75, אבל מה שהיה מעניין שקבוצת ההשוואה, אלה שהיו צריכים לדבר גם על 25 וגם 75, היו קיצוניים יותר בדעות שלהם. כלומר, הם תיארו את הצעירים כיותר מסוגלים, ואת הזקנים כפחות מסוגלים. כי הם עשו איזושהי השוואה בראש, איזה גרופינג כזה, והגיעו לתשובה יותר קיצונית. עכשיו, הדבר הזה לא נעצר פה. אחר כך נתנו להם גם שאלון של גילנות, ועוד שאלון של מה העמדות שלהם לגבי היכולות של זקנים משתמש בטכנולוגיה. וגם פה, מי שהיה צריך לחשוב בראש רק על מישהו בן 75, היה פחות גילני, והיה לו דעות יותר חיוביות לגבי היכולת של אנשים, של זקנים, להשתמש בטכנולוגיה, לעומת אלה שהיו או בקבוצת ההשוואה או קבוצת ה-25 בלבד. אז עצם אפילו לחשוב על אדם זקן ספציפי, לעומת זקנים מול צעירים, יכול להשפיע על איך אנחנו תופסים את היכולת של זקנים להשתמש בטכנולוגיה. אז הגעתי לסוף, ואני אשמח אחר כך שכן נפתח את זה אולי קצת לדיון ושאלות, אבל כמה אולי מסרים שאולי יש עם ככה take away. א', אני מקווה שהצלחתי לגרות טיפה את החשיבה, אולי חשיבה ביקורתית, על מה אנחנו חושבים כשאנחנו חושבים על זקנים, ומה זה בכלל זקנים, ומה היכולות שלהם ומה הרצונות שלהם, ולהבין שגם כשמדברים על זקנים, כמו צעירים, יש טווח מאוד מאוד רחב. יש הרבה צעירים שלא יודעים להשתמש בטכנולוגיה, ויש צעירים שכן, ואותו דבר גם זקנים. הם באים מרקעים שונים, יש להם רצונות, יש להם צרכים, יש להם דברים אחרים שהם אוהבים לעשות. גיל זה רק מספר. אוקיי, אל תפטרו עדיין, שכחתי את השם. אל תפטרו אותו עדיין, זה רק מספר. אל תשתמשו בטווח עליון, כלומר, אל תעשו איזו הכללה של אוקיי, עד גיל 70, עד גיל 60. צריך להסתכל על זה, על סך היכולות. שיתוף של זקנים בתהליך הפיתוח זה חשוב, אבל זה לא מספיק. יש את איך עושים את זה. אוקיי, אם עושים את זה כמפגש חד פעמי רק בסוף בשביל לעשות user testing, זה לא בהכרח מספיק, כמו לשתף משלב ההתחלתי של רעיון. וגם את מי שואלים, תשאלו את הזקנים. אם יש לכם מוצר, אני שמעתי קצת שיש לכם כמה מוצרים שאולי מכוונים גם לתחום הזה, תשאלו את המומחים, המומחים זה הזקנים, ותשאלו את המומחים הנכונים. כלומר, אם המוצר מכוון לזקנים שהם מרותקים לבית, תשאלו אותם, תגיעו אליהם. אל תחשבו שאי אפשר לדבר איתם או אי אפשר לקבל מהם מידע. כמה דברים שלא דיברנו עליהם, אבל אני זורק אותם כשאלות לאוויר ואולי כחומר למחשבה. האם עיצוב צריך להיות אוניברסלי וגמיש? כלומר, יכול להתאים לכל גיל, אבל עם התאמות מסוימות, או שצריך להיות age specific? שאלה שככה, אני לא יודע בעצמי בהכרח מה התשובה הנכונה. פער דיגיטלי, האם זה דבר שהולך להצטמצם, או שהוא יישאר אותו דבר, יגיע לאיזושהי נקודת סטגנציה? מה אנחנו, כשאנחנו נהיה זקנים, באיזה טכנולוגיות אנחנו נשתמש? מה היו היכולות שלנו? איך הסתכלו עלינו? יש איזה אמירה שאולי יש עכשיו איזה דור שיעבור, ואחר כך כולם ידעו להשתמש בטכנולוגיה. האם זה באמת נכון, או שכשאנחנו נזדקן יהיו טכנולוגיות שונות לחלוטין, וצעירים יסתכלו עלינו כאלה דינוזאורים ופרה-היסטוריים שלא יודעים להשתמש בהם. אז עם האמירה הזאת אני ככה אסיים ואגיד לכם תודה, ואני אשמח לשאלות. אני חושב שיהיו טכנולוגיות שונות. לא אומר שאנחנו לא נוכל, אבל אני חושב שאולי אם אני צריך להכניס את מה האג'נדה שלי, אני חושב שאנחנו כן, אם נשנה טיפה איך אנחנו מסתכלים על זקנים, זה לא רק בטכנולוגיה, זה בכל ההיבטים שקשורים לאיך אנחנו תופסים זקנים ואת התפקיד שלהם בחברה גם, יכול להיות שאנחנו נצליח לפתח טכנולוגיות שכולם יוכלו להשתמש בהן. אבל לפחות זה אני חושב שהאידיאל, כי אני חושב שבהחלט, אולי יש פה גם עניין דורי שאנחנו יותר פתוחים, אבל השינויים הם מאוד קיצוניים והם מאוד מהירים. אוקיי? השינויים אקספוננציאליים, ומי אמר שבכלל הפלאפון שיש לך על הרגל, אתה תשתמש בו בעוד 10 שנים. יכול להיות שזה משהו אחר חלוטין, ויכול להיות שאתה יחסית בן אדם שיותר פתוח, אתה עובד היום בהייטק. מצד שני, גם הזקנים שדיברתי איתם, הם כולם היו אקס-מהנדסים, והם דיברו על איך אנשים רואים אותם בהקשר של טכנולוגיה. כלומר, בסוף רואים קודם את הגיל, ולא בהכרח את כל הרקע שבאת איתו. אוקיי, אז אני אשאר פה בכל מקרה עוד קצת, אם מישהו ככה רוצה לדבר לקשקש, ושוב, תודה רבה רבה שהזמנתם אותי, ושבאתם היום למרות שהייתי אמור לבוא ביום שני.